בפרק האחרון בעונה של הפול יעקבי. נסגר החוזה, יש לך כמעט שנה לפנות הבית. אפשר בעצם לשמוח קצת. בתור השקעה אני רוצה לנצל את מרבית האפשרויות מהמגרש הזה. הבית הזה צריך להוריד אותו. אז אתם הולכים להרוס את הבית. זה כמו להרוס את ליבי. פולי היה איש של בית, והוא באמת אהב את הבית ואהב את המשפחה שלו. ונגיד שאנחנו לא רוצים פתאום. יש חוזה, נגמר. פול יעקבי, פרק אחרון בעונה. חמישי, 20:15, בהוט 3 HD. הוט, הסדרות הטובות בארץ ובעולם.